ויתחן ענן אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים, אתה אכילות להראות את עבדך, את קודלך, את ידך החזקה, אשר מיעל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכי גבורותיך. העבר ענה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון, ויתעבר אדוני בי למענכם, לא שמע אליי. ואומר אדוני אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה בעיניך כי לא תעבור את הירדן הזה. פלא. למה אומר לו? תראה כי לא תעבור את הירדן הזה. בן אדם רעב. מה עושים? שמים מולו אוכל, אומרים תראה, הנה אוכל. טוב, תתנו לי לאכול. לא, אתה רק לראותם בלבד, כמו נרות חנוכה. בשביל מה אומר לו? לצער אותו יותר? אומר לו, שא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה בעיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. בשביל מה אומר לו לא תעבור את הירדן הזה? בן אדם עכשיו בתענית, מה עושים? מביאים לו תמונה של אוכל, או יותר גרוע מזה, אוכל ממש, שיהיה ריחות וכל העניינים, והוא רואה את זה ומתאווה, תראה, לראות אותם בלבד. בשביל מה? לצער אותו יותר? יש בזה צער גדול. אלא רש"י כתב, וראה בעיניך, אתה משה... ביקשת ממני והראה את הארץ הטובה. אתה רצית לראות את הארץ הטובה, אז הנה הראיתי לך את הארץ הטובה. זה כמו בן אדם, אבא שלו מבטיח לו, אני אקח אותך למיאמי. מה יש בחרמון? מיאמי, היית במיאמי? יש שם תנינים וקרוקודילים, יש שם בעלי חיים גם מהלכים על שתיים. אז יש הרבה, יש שם במיאמי או באורלנדו סופרלנד, אני יודע מה יש שם, יורו דיסני ריזור. אז אבא שלו אומר לו, אני אקח אותך שם, איזה כיף לך, אתה תהיה אלה טוב וקח אותך. גמרא לומדת שאסור לעשות ככה, להגיד לו ולא. גמרא סוכה דף מ"ו, אסור לילה איניש לאמרי לילה עינוק היו, נלך מידי ולא יעיב, משום לימדו לשונם שקר. אסור להגיד לילד קטן, אם תעשה כך וכך, אני אתן לך כך וכך, והוא עשה ואתה לא נותן לו. מלמד את הילד להיות שקרן. אסור לעשות ככה. תפתחו רב וחיזהיר את הבן שלו בדף סמך ג' יבמות. אסור, מדבר שקר, תרחק. אסור לשקר, ועוד מלמד את הילד לשקר. המס הזה, הנבך, אמר לבן שלו, אתה תוציא ציונים טובים, אני מביא לך, לוקח אותך ליורו דיסני ריזור, איפה שמיקי מאוס ומיני מאוס, נלך להשתתח על הקבר של מיקי ומיני. וקח אותך לגלגל הענק ולכל המתקנים, שם מעניין מאוד. אמר לו, אבל לא סופרלנד פה בארץ. אמר לו, לא, באורלנדו אני לוקח אותך, בפריז. בפריז יש להם גם יורו דיסני, ענק, גדול, משהו משהו. אומר לו, טוב, מסכן הילד הזה הלך וטרח והשתדל ועמל כל אותה שנה, סוף השנה הביא לו תעודה כמו מזוזה א' א', הכל כמו שצריך, מצוין, טוב מאוד. טוב, עוד מצוין אחד, הביא לו 195, ורק אחד אולי טוב, 80 קיבל רק, רק באחד. והנה אמר לו, אבא, אתה הבטחת לקחת אותי לאורלנדו, לפריז, הבטחת. אמר לו, הבטחתי, חכה רגע, מוציא לו אלבום של תמונות. אמרת, אבל אבא, אתה תראה לי את הסופרלנד, או תראה לי את היורו דיסני. אמר לו, אני אראה לך, הנה, אתה רואה, כאן יש גלגל ענק. וכאן יש מכוניות מתנגשות, וכאן יש מפלים. ראית? הרעקה. זה לכאורה מה שהקדוש ברוך הוא עושה למשה רבנו. לכאורה. עלה ראש הפסגה ושא עיניך ימה וצפונה, ותימנה ומזרחה, וראה בעיניך כי לא תעבור את הירדן הזה. למה הוא מראה לו? להכאיב לו? תראה, אתה לא עובר. תסתכל, תסתכל איזה יופי, אתה לא עובר. בשביל מה? אז רש"י נרגש בזה. אז מה רש"י כתב? ביקשת ממני והראה את הארץ הטובה. אז אני מראה לך את הארץ הטובה. על הראש הפסגה, תסתכל על כל הארץ הטובה. ביקשת מה שביקשת, קיימתי. למה זה לא דומה למשל? כי הקדוש ברוך הוא לא הבטיח למשה רבנו שיכניס אותו לארץ. במשל, האבא הבטיח לילד להכניס אותו לארץ. כאן, משה רצה לראות את הארץ, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע, להיכנס אתה לא נכנס, אתה רוצה לראות את הארץ, אז תפדל, הנה אני לוקח אותך, וראה את כל הארץ, מהחרמון עד לבאר שבע. יש מחלוקת בכלל, מעכו צפונה ומאשקלון דרומה, אם זה בכלל ארץ ישראל. מעכו צפונה, גמרא לומדת בסוף מסכת כתובות, קופיוד, קופיוד א', ככה ראיתי גם במסכת שביעית, דף י' ב', שגמרא אומרת כשהיו חכמים מגיעים לעכו, היו מנשקים את הסלעים של עכו, ומנשקי כיפי דעכו, והיו אומרים עד כאן תחום ארץ ישראל לא יוצאים יותר. אז יש מי שרצה להגיד שזה אותה עכו כמו היום, ואם זה ככה, אי אפשר יותר מעכו.
צפונה, ומאשקלון דרומה, אנחנו גם עושים שם מעשרות, הרבה פעמים בלי ברכה, כיוון שיש בזה ספק. אז אם זה כך, הוא לא הראה לו את אלת, הקדוש ברוך הוא למשה, למה זה ודאי ארץ אדום. לא הראה לו את, את החרמון, הראה לו רק את כל הארץ הזאת, מאשקלון דרומה ומעכו צפונה. מה אומר בתחילת הפרשה? והתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים אתה אכילות להראות את עבדיך וכו'. יש זוהר אחרמות דף נ"ח עמוד ב', זוהר מקסים מקסים. הזוהר כותב שם, שיש מעלה גדולה להתפלל להקדוש ברוך הוא. רמב״ם כותב בהלכות תפילה פרק א' הלכה א', וככה הוא מביא בספר המצוות רשימה של העשין מצווה A, שיש מצווה מדאורייתא להתפלל להקדוש ברוך הוא, מצווה מהתורה. באו חכמים אחר כך ותקנו את המטבע, את הנוסח, אבל מהתורה אדם צריך להתפלל פעם אחת, והוא מביא את הראיה מהגמרא בתענית ב' עמוד א', זוהי עבודה שבלב, והוא אומר זו תפילה. אז התפילה לשיטת הרמב״ם צריך להתפלל פעם אחת ביום, ואפילו שהיה בית המקדש קיים היו מתפללים פעם ביום לשיטת הרמב״ם. רוב הפוסקים ובראשם מרן השולחן ערוך סובר שתפילה היא מדי רבנן. ממילא נשלמה פרים שפתנו, כיוון שאין לנו קורבנות אז אנחנו מתפללים. הנפקא מינה שבבית המקדש לא היו מתפללים, לא היה צריך לכאורה להתפלל כשהיה בית מקדש, כי היה קורבנות. היום אין קורבנות אז יש תפילות, נשלמה פרים שפתנו. אבל לשיטת הרמב״ם תמיד היה אדם צריך להתפלל. למה לפעמים יש תפילות שעושות פרי ולפעמים יש תפילות שלא עושות פרי? כותב הזוהר אחרי מות דף נ"ח עמוד ב', רבותיי, פלא פלאות מה שאומר שם. אומר, תדע לך שיש זמנים מסוגלים לעת רצון שהתפילה תעשה פירות. רוב האנשים נכנסים לבית הכנסת ומתפללים וזועקים ומתחננים ולא נענים. כל כך למה? אומר שמה הזוהר בזוהר אחרי מות נ"ח עמוד ב', שצריך לדעת מתי להתפלל. ואני לתפילתי לך השם, העץ רצון, יש עץ של רצון ויש עץ שאינה של רצון. והזוהר שם כותב ומעריך, תראו איזה יופי. אומר, יש זמנים בשנה שהתפילה תעשה פירות. איזה זמנים? חודשים, אדר, ניסן, יר, סיוון. זה זמנים מסוגלים לקבלת תפילות. עכשיו, לא רק איזה חלק בשנה, גם איזה חלק בחודש באותם חודשים, שזה החצי הראשון של החודש. חצי ראשון של החודש, הלבנה במילואה. 15 מדרגות יש. מראשון לחודש עד תדוו. תראו, כל החגים שלנו יצא תדוו. פורים אפילו גם יצא בתדוו. תדוו בניסן, ולמדנו תדוו, תדוו, גזרה שווה, סוכות גם יצא בתדוו. וטו באב, הנה עוד מעט, חג האהבה עלק. אז תו באב, דף למד א' עמוד א', במסכת תענית, הגמרא אומרת, מהירה את, את האבות שלנו בתו באב, שמחה, יש עוד פעם בש"ס זה מופיע. בבא בתרא, קוף חף א', גם שם נזכר, מה הדברים הראו את אבותינו בתו באב. אז תו באב, תו בשבט, הכל זה יצא בתתוו, למה? לבנה במילואה. מתתוו ומטה, בעיה. מה? לבנה מתחסרת. לכן כותב תיקוני הזוהר, מי שנולד חצי ראשון של החודש, יהיה לו הרבה פרנסה. הרבה פרנסה. למה? הלבנה מתמלאת, גם הפרנסה שלו כל הזמן יהיה לו פרנסה שפע. לא משנה, הוא בא לבית כנסת בתבחיין. אבל באמת יש לו הרבה. בזה הוא סוגר בפקם. פקם. יש אחד חושב פקם, זה רק שם של מלאך הבלה. אבל יש פקמים. הוא סוגר, ומי שנולד בחצי שני של החודש, המזל שלו ילך ויתמעט, מסכן, לא יהיה שופר עליו מזלו ויהיה נודד ללחם, מי שנולד בחצי שני של החודש, כי הלבנה מתמעטת. שואל רבנו יוסף חיים בבניהו, שם בביאור שלו על תיקוני הזוהר, אומר, אבל ראינו הרבה אנשים שהם בחצי ראשון של החודש נולדו, וראה זה פלא, אין להם נודדים ללחם. ויש כאלה אנשים שנולדו חצי שני של החודש, ומה דינם? מלאים בכסף. אומר הבן איש חי שזה לא הכוונה מתי הגוף שלו נולד, מתי הנשמה שלו נולדה בעליונים, וזה אנחנו לא יכולים לדעת. יופי, סדרו את זה טוב שלא נוכל לעלות עליהם. אז ככה יצא, מתי הנשמה עולה, ואז חצי ראשון של החודש מעלה גדולה להתפלל, חצי שני של החודש פחות. אז אמרנו, שנה, חלקים בשנה יש, חלקים בחודש יש, שהם עת רצון, חלקים בשבוע. רבותיי, תשאלו כל אדם ברחוב איזה ימים מסוגלים לתפילה, כולם יגידו לך שני וחמישי מוצאים ספר תורה, וזה לא נכון. שני וחמישי זה ימים של דין, שני זה כנגד מידת הגבורה,
וחמישי זה כנגד מידת העוד, שגם היא בגבורה, גם היא אחוזה בגבורה, זה השוק השמאלי. הימין זה יד שמאל, יום שני זה יד שמאל, דינים, זה תקיף יום שני. יום חמישי זה רגל שמאל, זה עוד, זה גם כן תקיף. לכן כותב מרן סימן קוף למדה לדור החיים, צריך אדם לעשות תחנון ארוך שני וחמישי. למה? על ידי התחנונים הם מתקים מידת הדין שמתעוררת בימים האלה. וכל מי שלא יעשה תחנון ארוך, נגיד בית כנסת שמבטלים אותו כי אין להם כוח, שמשמור אמר עליהם ישכנו נחש. לא הכוונה נחש יבוא אליהם, נחש מס הכנסה, נשך אותו נחש זאת חמותו גם כן, תבוא תתהפך עליו, או כל מיני בלגנים גם כן, נחשים בלי סוף. איזה ימים טוב להתפלל, כותב הזוהר, כותב הרמק, יום ראשון, שלישי, רביעי ושישי, שם כנגד, חסד, תפארת, נצח ויסוד. אז יצא לנו שיש זמנים טובים להתפלל בשנה, אדר, ניסן, אייר, סיוון. זמנים טובים בחודש, חצי ראשון של החודשים האלה. זמנים טובים בשבוע, ראשון, שלישי, רביעי ושישי. וכותב עוד, זמנים טובים ביום. מחצות לילה עד חצות יום. למה? מחצות יום עד חצות לילה זה דינים. רבן יוסף חיים כותב שיש ארבעה שמות. מה דמה, מה דבן, בן דבן, בן דמה. זה מילואים של שם הוויה. והעיקר של הדינים זה מחצות יום עד חצות לילה. לכן אדם רוצה שהתפילה שלו תעשה פרי, יקום בחצות לילה. לא כך למדנו על דוד מלך ישראל, ג' עמוד ב' מסכת ברכות בבבלי. ראיתי את זה גם בירושלמי, מסכת ברכות דבב. אמר רבי שמעון בר ביזנה, נבל היה לו למעלה ממרשותיו של דוד, כיוון שהתנגנה, השתנתה הרוח, אז התנגן הרוח והיה קם, היה עומר חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך. אדם רוצה שהתפילה שלו תעשה פירות, דווקא מחצות לילה. משה רבנו היה יודע את הזוהר הזה. למה? מה, משה למד את כל התורה בהר סיני. נכון, למדנו בגמרא, בדף י"ט במגילה, למדנו בדף ה' עמוד א' בברכות, למדנו בירושלמי מסכת פאה, דף כ"ג או דף י"ג, תלוי איזה דפוס יש לכם. הזכרנו את זה שאת כל התורה הוא למד. אז משה ידע את הדברים האלה מתי זה עת רצון. אז משה כיוון לחודש, כיוון לשבוע, כיוון לשנה, כיוון ליום, כיוון לשעה, ולא נענה. ועל זה אמר, והתחנן אל השם, בעת האי לאמור. אני ידעתי לכוון את העת האי, ידעתי בדיוק איזה עת לכוון, בדיוק מה גם צריך לכוון, ובכל זאת אמר לו הקדוש ברוך הוא, די, חלס, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. מה זה רב לך? אמר לו, די, מה אתה רוצה? בשביל מה אתה רוצה להיכנס לארץ, אה? לומדת הגמרא דף י"ד מסכת סוטה. בשביל מה רצה? וכי רצה לאכול מפריה, רצה לסבוע מטובה. בשביל מה רצה להיכנס משה? אלא ידע שהארץ הזאת נכונה לשלמות מאוד מאוד. רצה להחכים בתורה. פעם אחת בשעס, קוף נון ח' עמוד ב' בבא בתרא, הגמרא אומרת שהאווירה, אמר רב חסדא, האווירה דארץ ישראל מחכים. אז נכון, יש גמרא בברכות דף עמוד א' למטה, אמר רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בן יוחאי, שלושה נקנים באיסורים, אחד מהם זה ארץ ישראל, נקנית באיסורים. ועכשיו ראש ממשלה שלנו החליט להעלות גם את המיסים. הוא לא אכפת לו, למה המשכורת שלו משכורת בשמיים, אבל האנשים המסכנים, האנשים הפשוטים, הכל העלו להם. מה נעשה? היוקר יאמיר. יש זוהר מבעיל. זוהר בראשית דף חף א, וראיתי אותו עוד פעם בזוהר חדש דף מם. כותב שם הזוהר שלפני שיבוא משיח צדקנו, חמישה סוגים של העמלקים הערב רב השתלטו על ישראל. ואחד מהם זה סוג של הערב רב, מעלים את המיסים. ככה הוא כותב. עד שיסחטו אותנו כמו הזית, גרעין של זית אין בו אפילו לחלוחית. ככה כותב שם הזוהר, תפתחו את הרמק, מבעיל, מבעיל. הנה, דף צדיק ח' במסכת סנהדרין. אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. בעוונות. אז למד, משה רבנו ידע שארץ ישראל נקנית בייסורים, אמר לא אכפת לי. אני ישיר, העיקר שאני אגדל בתורה, העיקר שאני אכנס לארץ ישראל שהאוויר שלה מחכים. אז מה שאומרת הגמרא דף י"ד במסכת סוטה. וכי לאכול מפריה היה צריך, לסבוע מטובה, ארץ ישראל אין כמו הפירות שלה. היום מייבאים פירות, מביאים לך פירות מטורקיה. אז התמרים של הריח של התמרים זה הריח של הספינה של טורקיה. יש שם ריח של, אני יודע, אנטליס, או כל מיני שמות של הערים של הרי ההימלאיה שלהם. אז פעם ארץ ישראל היה נוטף בה מור. יש גמרא מקסימה במסכת ברכות דף מ"ד. הגמרא אומרת שמה,
ארץ, זבת, חלב ודבש. מה זה זבת, חלב ודבש? ללמד אותך, זבת מסתיים בתף. זבת, חלב בבית, ודבש נסתיים בשין. יצא סופי תיבות שבת. לומר לך מה בשבת האוכל טעים, שהשבת הזאת היא תבלין מיוחד, ככה הארץ הזאת, הפירות שלה תבלין כמו של שבת. והגמרא לומדת שם בדף ממדלת במסכת ברכות, שכל החכמים היו מגיעים לארץ בבל בחזרה לארץ שינער, היו באים והיו אומרים, אני הלכתי לבקר בים גנוסר. ים גנוסר זו כנרת. הגמרא שואלת, למה נקרא שמה כנרת? משום שמתוקים פירותיה כצלילי כינור. באמת הכנרת, אם ראיתם את הצורה שלה, דוגמת כינור. אבל לא זה מה שהגמרא אומרת בגלל הצורה, בגלל הפירות שלה. רבי שמעון בן לקיש, כשחזר לבבל, אמר, דעו לכם שאני אכלתי מפירות ים גנוסר, האדמה שם, האדמת חמרה. מלאה מינרלים, מלאה ויטמינים. יש גמרא מקסימה, שבת דף פ"א. הגמרא אומרת, אלה בני שעיר אחורי יושבי הארץ, מלמד שהיו לוקחים את האדמה, שמים בפה ויודעים מה טוב לזרוע. מסכת שבת דף פ"א. קל לזכור את זה, פ"א, פ'. היו מכניסים בפה שלהם את האדמה, היו אומרים, זה אדמה טובה לנטוע מטע בננות. זה טוב לעשות שזפים. זה טוב לגויבות. לגמרא ממשיכה בממדלת עמוד א' בברכות, אומרת שרבי שמעון בן לקיש כשחזר לשנער, היא בבל, אמר להם, איזה יופי של פירות אכלתי שם, מה הפירות האלה, והאור שלי נהפך כל כך חלק, עד שבא יתוש לעקוץ אותי, התחלק היתוש מעל הפנים שלי, מרוב שנעשה האור שלי חלק. היום אני לא יודע כמה אם תאכל מהפירות שם האור שלך יהיה חלק, הכיס שלך אולי יהיה חלק, זה אולי. לכן, משה עליו השלום ידע את כל זה. ידע את הכוונות שצריך לכוון בתפילה, את החלק של איזה חודש, ידע איזה שבוע, ידע איזה יום, ידע איזה שעה, וגם ידע איזה כוונה. והתחנן אל השם, בעת תאי לאמור. בשביל זה כתוב אצל אהרון, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. בזאת יבוא אהרון. מה זה בזאת? זאת השכינה, זאת השיבה ליבי. אומר הזוהר, הוא לא היה נכנס בכל זמן, כי לא כל זמן היה הפנים שוחקות בשמיים. לפעמים היה הפנים של כעס. הגמרא לומדת, גם זוהר, זוהר יתרום. בהחלט, שזמן של מנחה זה זמן של דינים. מה, ואם אהרון היה רוצה להיכנס בזמן של הדינים, היה מעורר עלינו עוד יותר דין. זה כמו שיש כאלה אנשים שותים, גם בטט, גם בטף, שהם מוסיפים לך שלוש טיפות מים בהבדלה. עושה כוס של הבדלה, שם שלוש טיפות של מים. מה אתה עושה? אסור לעשות את זה בהבדלה. מה שעושים את זה, רוצים למתק את הדינים עם החסדים, אז יין זה דין, ומים זה חסדים. אז ממתקים את זה, מתי? בקידוש. אבל הבדלה שעה של דין. תפתחו את הזוהר. זוהר בראשית, בדף י"ז. כמה כתב זוהר ויקאל? כמה כתב על זה שהדינים משתלטים במוצאי שבת? וכשבן אדם עושה את זה, את השלוש טיפות האלה, לא רק שהוא לא גורם ליין להתמתק, לדינים העליונים להתמתק בחסדים, אלא הדינים אכלו את החסדים והכל הפך לדין. הוא הגביר את הדין. לכן צריך לדעת מה עושים, על זה אמר, בעת ההיא לאמור, גם אהרון, אל יבוא בכל עת אל הקודש, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, על זה משה ידע. אמרו חז"ל, מה זה, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, מלמד שמשה רבנו, כמה תפילות התפלל, משה? 515, וכמה בלוטו? אז זה מספרים האלה אתה לא יודע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תקטו תפילות, 515 תפילות. למה? למדה הגמרא במסכת יבמות בדף סמך דלת עמוד א', אומרת הגמרא שמה שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתן של צדיקים. תראו, כל האבות כולם היו עקרים. אברהם, יצחק, מי עוד היה? יעקב, גם הוא היה עקר. ומי עוד? ארבע אמהות שלנו, שרה, רבקה, רחל, חנה, גם הייתה 19 וחצי שנה עקרה. אחר כך אומר לבעלה אלקנה, ואתה חנה, למה תבכי? ולמה לא תאכלי? ולמה ירה לבבך? הלן הכי טוב לך מעשרה בנים. היא רוצה ילדים. אתה מנחם אותה בבעל? מה הוא אומר לה? חנה, למה תאכלי? למה לא תאכלי? למה לא תשתי? למה את מעצב? הלן הכי טוב לך מעשרה בנים. שמע, אתה טוב מאוד במקומך, אבל היא רוצה ילד. הגמרא לומדת... דף א' עמוד א' במסכת עבודה זרה. אדם שאין לו ילדים חשוב כמת, אבא לי בנים ואימא אין,
מת אנוכי, אז מה אתה מנחם אותה בעצמך? אתה אומר, הנה יש לך אותי. איזה כיף לך. יותר טוב מעשרה בנים. לא, תשב בשקט, אני רוצה ילד אחד, לא עשרה בנים. מה, הנה, קחי אותי, אני עשרה בנים יותר טוב מעשרה בנים. גם איפה הענבה שלו? גם זה צריך עיון. אלא מה הרעיון? אמר לה חנה, מה, את לא מאמינה בהקדוש ברוך הוא? אמרה לו, ודאי מאמינה, למה אתה מדבר עליי כך? אמרה לו, אמר לה, את לא מאמינה? הידוע שהקדוש ברוך הוא דף סמך עמוד בית ברכות, אמר רבי עקיבא, לעולם ירגיל אדם את פיו לומר, כל דעביד רחמנה, לטוב עביד, הקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה, נון דלת עמוד א' במשנה בברכות, חייב אדם לברך על הרע, כשם שמברך על הטובה, הכל טובה, אז מה את רוצה? אנוכי זה הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אנוכי, אנוכי השם אלוקיך אשר רוצה אתך מארץ מצרים, למה לא תאכלי, למה לא תשתי, למה ירה לבבך, אבל אנוכי זה הקדוש ברוך הוא, טוב לך, הוא עושה את הכל לטובה, לטובתך. אז את צריכה לשמוח, לא כאילו יש לך ילד אחד, כאילו יש לך עשרה בנים. ועכשיו תראה איזה ביאור מתוק יצא. למה לא תאכלי, למה לא תשתי, למה ירה לבבך? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. הוא לא אומר על עצמו. הוא אומר, אנוכי זה הקדוש ברוך הוא, טוב לך, הוא עושה רק מה שלטובתך. אז את צריכה לשמוח, לא כאילו יש לך ילד אחד, כאילו יש לך עשרה בנים. תשמחי, כי כל דעביד רחמנה לטעם עביד. הייתה חנה הכרה. הייתה, אפילו הדרך ארץ אותה כותב גם לאה הייתה הכרה. איפה למדנו? ויער השם, כי שנועה לאה, ויפתח רחמה. למה ויפתח? מה צריך לפתוח? מה שהיה סגור. מלמד שהיה רחמה סגור, לכן ויפתח רחמה. אז הנה כולם היו עקרות, שבעה עקרות היו לנו, שרה, רבקה, רחל, חנה, צלפונית. מי זו צלפונית? אמא של שמשון, איזה אשתו. רצית אותו כבר זה, חוטה. אשתו של מנוח, מנוח עם הארץ בברכות דף נונחת, וזו אשתו בדף צדיק א' עמוד א' במסכת בבא בתרא. צלפונית, שונמית, מי זאת שונמית? האישה משונם, יהוד עמוד בית ברכות. הנה אישה אלוהים עובר עלינו תמיד נעשה לו על יד קיר קטן הנשים שם השולחן כיסא מיטה ומנורה, והיה כי יבוא אלינו ויסור שם. אז הנה שונמית, ומי זו השביעית? הזוהר כותב אמא ציון. מי זו אמא שלנו שבאבנות יעקרה? השכינה, איזה זוהר זה? ויקרא דף ח' עמוד א', אמא ציון, כך כותב בפשעיכם שולחה עמכם. מי זאת אמא שלנו שנשלחה בעוונות? זאת השכינה, הכרה, אנחנו מחכים מתי יבוא משיח צדקנו ויבנה לנו בית המקדש. יש מחלוקת רמב״ם, רש"י ותוספות. מחלוקת מקסימה. רמב״ם בסוף הלכות מלאכים בפרק י' א' הלכה א', כותב הרמב״ם שמי שיבנה את בית המקדש יהיה משיח צדקנו. ועצמו הוא יבוא. הוא יהיה מהנדס, קונסטרוקטור, אדריכל, יהיה הכל, לא שם את כולם בכיס הקטן. השם נותן לו אור, נח עליו, רוח השם, רוח דעת, רוח יראה, רוח חוכמה. נושא, הוא בונה את הכל. זה לא ירד מהשמיים, אלא משיח צדקנו יבנה. כך כותב רמב״ם הלכות מלאכים פרק י' א' הלכה א'. אבל רש"י, וגם התוספות לא סברים כך, רש"י פעמיים בש"ס. ראש השנה דף למד עמוד א', סוכה מא' עמוד א', וזה רש"י, ופעמיים בש"ס ראיתי גם את התוספות, שבועות ט"ו עמוד ב', וגם סוכה מא' עמוד א'. רש"י ותוספות סוברים שהקדוש ברוך הוא בעצמו יבנה את בית המקדש. מקדש השם, כוננו ידיך, ידיך הקדוש ברוך הוא, הם עשו את המקדש. אבל באמת שזה בכלל לא משנה, בין הקדוש ברוך הוא, בין המשיח יבוא כבר ויבנה, העיקר שכבר יבנה לנו את בית המקדש. אז השכינה בעוונות, הכרה, בפשעיכם, שולחה עמכם, מי זאת אמא שלנו שהיא עקרה? זאת היא השכינה הקדושה, שעכשיו לא יכולה להביא את, את הדברים הטובים שלה, את כל הזוהר כותב שבתוך ארץ ישראל יש זהב, יש נחושת, יש נפט, יש כסף, איפה הכל? אלא אומר, רמק כותב, כיוון שהגויים רוצים אותה גם בלי זה, אם היה את זה כמה היו רוצים אותה? או, על אחת כמה וכמה, לכן עכשיו היא כמו אישה עקרה, ארץ ישראל, ולעתיד לבוא היא תלד את כל האוצרות טבע שגלומים בה. אדם עוד הכתיב, רוני העקרה לא ילדה, פתחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים פני שוממה מבני בעולה, אמר השם אלוקייך. מה זה רוני העקרה לא ילדה? תשמחי ארץ ישראל שאת עקרה, שאת לא יולדת את מה שיש בפנים. אם היית יולדת עכשיו את הנפט, את הזהב, את כל האוצרות טבע שנמצאים בפנים, עוד יותר היו רוצים אותך. אז תראה שכל האבות שלנו היו עקרים, שרה אפילו רחם לא היה לה. איך הולך הפסוק? ותהי שרה יעקרה, אין לה ולד. אומרת הגמרא שמה בדף סמך דלת ביבמות, אין לה ולד, אם העקרה בטח אין לה ולד, אלא בא לומר לך שאפילו רחם לא היה לה. אברהם ושרי, טומטומים היו.
אפילו לא היה להם כלום שם באותו מקום. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא רצה דווקא על ידם שיהיה עם ישראל. למה? למה כולם עקרים? מה העניין שכולם עקרים? אומר הזוהר בא ללמד אותך שגם הגמרא בסמך דלת ביבמות שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. גם כאן אני לא מבין למה הקדוש ברוך הוא נתן מסכן משה רבנו 515 תפילות. אתם יודעים מה זה 500? והוא לא אמר את 515 תפילות שתקנו לנו תפילת העמידה. בהתחלה הוא בא אליו ככה, ואחר כך אמר לו עשה למען שמך, ואחר כך אמר לו עשה למען יוסף צדיקה, אחר כך אמר לו עשה למען אברהם חסידה. 515 רעיונות. אנחנו אחרי 5 רעיונות היה נגמר לנו הרעיונות. 515 רעיונות. אם אתה יודע שאתה לא רוצה לתת לו להיכנס, למה מסכן אתה נותן לו להתפתל בתפילה? בשביל מה שהתפלל כל כך הרבה? אלא הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים. אני לא הבנתי, מה זה מתאבה לתפילתם של צדיקים? אז מה, אז מסכן הוא סובל? מה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לו לסבול 515 תפילות סתם כי הקדוש ברוך הוא נהנה? חס ושלום, להקדוש ברוך הוא יש איזה הנאה לראות בן אדם סובל? גמרא לומדת בסנהדרין וגם בחגיגה, אמו אנוכי בצרה, מלמד שכשאדם בישראל בצרה שכינה מה אומרת? קלה אני מראשי, קלה אני מזרועי. אמו אנוכי בצרה, בכל צרתם לא צער, לא בבב, להקדוש ברוך הוא יש צער. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לו תתפלל, תתפלל. בוא אני נהנה מהתפילות שלך. אחרי 300 תפילות, מה? תמשיך להתפלל. 400 תפילות, תמשיך להתפלל. 500 תפילות, תמשיך להתפלל. 515, הקדוש ברוך הוא יודע שב-516 הוא יענה. מה זה יענה? תקשיבו טוב, לא ברור. מה זה ב-516 הוא יענה? הרי נגזרת, אמרת שהוא לא ייכנס. אז מה זה שב-516 הוא כן ייכנס? אלא מכאן שתפילה יכולה לשנות את רוע הגזרה. אם הקדוש ברוך הוא היה נותן למשה רבנו להתפלל עוד תפילה אחת, דהיו מילת המכסה, גם מה שאמרתי שהוא לא ייכנס, עכשיו הוא כן יצטרך להיכנס. לכן אמר לו רב לך, זה כל הרעיון של הסוד הזה. אז למה הקדוש ברוך הוא רוצה נותן לו להתפלל? אלא, תקשיבו איזה חידוש מקסים, זוהר תולדות דף קוף למד זין עמוד א', והזוהר תולדות כותב, שיצחק ורבקה כשהיו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיהיה להם ילדים, והתפלל יצחק לנוכח אשתו כי עקרה היא, כי עקרה היא, והוא מה עקר? גם הוא עקר. אז למה התפלל עליה? התפלל על עצמך, יפה תפילה על החולה, על עצמו, יותר מאשר אחרים התפללו עליו. מה זה כי עקרה היא? אלא הוא למד הגמרא צדיק ב' ממסכת בבא קמא, כל הצריך איזה דבר, הוא לא יכול לקבל אותו, יתפלל על חברו, ואז הוא יענה תחילה. אמר, כי העקרה היא, אני אתפלל עליה ויענו לי תחילה. זה עדיף עליי. קודם נתפלל עליה. רבותיי, לפי זה, יצחק ורבקה, תראו מה כותב שם הזוהר. 20 שנה נתן הקדוש ברוך הוא לרבקה להתפלל. 20 שנה. למה? תקשיבו טוב. על ידי זה שהיא הייתה מתפללת, הייתה ממלאה את המכסה של התפילות שעקרות אחרות בדור היו נפקדות. ואם הוא היה נותן לה להתפלל מיד, מה היה קורה? היא הייתה מפסיקה להתפלל, ואחרות לא היו נפקדות. נמצא שהצדיק מתפלל על משהו, או שהצדיקה, הצדקת, הרבנית, מתפללת על משהו, אחרים נענים מהתפילות שלה. משה רבנו התפלל 515 תפילות, כי 515 תפילות זה מה שצריך למלות את המכסה כדי שכולם יענו. הוא התפלל 515 תפילות, ואחרי זה אומר הקדוש ברוך הוא די. למה? הוא ממלא את הרחמים העליונים, וכולם נושעים ומקבלים ישועות בזכות התפילה של משה רבנו. ואיפה הרמז שזה 515 תפילות? תראה רבקה ויצחק גם תריה תקטו, 515. גם הם היו מתפללים הרבה, גם משה רבנו התפלל הרבה, למלות את הרחמים העליונים, ואז ממילא ברור למה הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו להתפלל כל כך הרבה. עד אירוע זה לא ברור, למה אתה נותן לו לסבול בתפילה? אלא זה לטובתו ולטובת כולם, אחרים יענו בזכותו. וזה אמר ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. יש מי שאמר ויתחנן, ראשי תיבות של דברים שהם מועילים לתפילה. אדם רוצה שהתפילה שלו תענה, ראשי תיבות ויתחנן, וו, וידוי. אדם יעשה וידוי על כל העוונות שלו. זוהר ויקרא כ"ג עמוד ב' כותב, אדם לא זוכר את כל העוונות שהוא עשה. מה יעשה? אומר הזוהר, יקום מבעוד לילה,
יעשה נטילת ידיים, יעשה ברכות השחר, יעשה ברכות התורה, יעשה תיקון חצות, יישב ילמד תורה. ואז השכינה תבוא, כך כותב הזוהר, השכינה, ותגלה לו את אבונותיו הראשונים לתוך האוזן, ואז בתפילת שחרית הוא יבוא ויתוודה ויזכר באבונות ראשונים שהוא עשה, כי השכינה גילתה לו את אותם אבונות ראשונים, ואז ממילא מתחפר לו. כי רק על ידי הווידוי מתחפר, כך מוכח מהגמרא סנהדרין מ"ג, כל המומתים מתוודים, אז על ידי הווידוי, אבל אני לא זוכר מה עשיתי לפני 20 שנה, מה התקנה שלך? תלמד בלילה, בבוקר כשתגיע לתפילת שחרית ותעשה את הווידוי, אתה תיזכר בדברים, השכינה תיתן לך, תעלה למסך זיכרונך, הרבה חטאים ראשונים. ווידוי, א' של בית חנן, אהבת הבורא, ת' תלמוד תורה, ח' חסדים, נ' נ' ובכי, למד ב' במסכת ברכות הגמרא אומרת, מיום שנחרב בית המקדש ננעלו שערי תפילה, ואף על גב דשערי תפילה ננעלו שערי דמעה, לא ננעלו. אז מי ובכי, ונון אחרון מה זה? נתינת צדקה. למדנו במסכת בבא בתרא, בדף י'. אמר רבי אלעזר, ואני בצדק אחזה פניך. כשאני רוצה לתת צדקה, כשאני רוצה לחזות פניך בתפילה, צדק, שם צדקה, ואז אני רואה את האירועי ישועות בתפילה שלי. ככה פוסק מרן, סימן צדיק ב' סעיף קטן י', שאדם צריך לשים צדקה לפני התפילה, וממילא התפילה שלו תעשה פרי. לכן ואית חנן זה ראשי תיבות של דברים שמועילים לתפילה. ווידוי, א', אהבת הבורא, ת', תלמוד תורה, ח', זה חסדים, נ', זה נ' ובכי, ונ' אחרונה, זה נתינת צדקה. אחר כך מה אמר? כי כל איש אשר הלך אחרי בעל פאור, ישמידו השם אלוקיך מקרבך. שלושה עבירות הכי חמורות שיש לנו, לומד את הגמרא בדף כ"ה במסכת פסחים. מה הם? גילוי עריות, תפיחות דמים ועבודה זרה, וכולם בפאור. איפה הרמז? פאור, פא, מה זה? פי פריצות ועריות. עין, מה זה? עבודה זרה. וו ורש ורציחה. יצא כולם רמוזים בפעור. אז זה צריך להיזהר מהפעור הזה לברוח. גם היום יש, השם מרחם, רק מחליף צורות כל הזמן. יש אינטרנט, אינטרחט, גם יש, זה צריך להיזהר. אחר כך מאמר, ואתה ישראל, שמע אל החוקים והמשפטים וכולי למען תחיו. ואתה ישראל, שמע אל החוקים ולמשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות למען תחיו ובאתם וירשתם. מה זה למען תחיו? להביא לנו חיים? התורה היא חיינו? כן. כותב הרמב״ם הלכות רוצח, אני כל כך חושב את הרמב״ם הזה ואני מצוטט אותו הרבה בשיעורים שלי כי הוא יקר והוא יסודי מאוד. רמב״ם הלכות רוצח פרק זין הלכה א'. כותב הרמב״ם שתלמיד שרצח בשגגה מגלים רבו עמו. חס ושלום בן אדם שנסע על האוטו וילד רץ לו בכביש לא עלינו ודרס אותו השם ישמור, הלך הילד. אומרת הגמרא במכות י' מגלים רבו עמו. לא רק הוא צריך לגלות לעיר מקלט, מאוד גולה, הרב שלו גם גולה. טוב, מה, זה חטא וזה גם כן צריך לענש עליו? למה הרב צריך לגלות? שהתלמיד יגלה. למה גלגלו לידיים שלו? דף חץ סנהדרין, מגלגלים חובה לחייו. למה מגלגלים לידיים שלו שמישהו ימות? אלא בהכרח, שיש לו איזה אמון, מגלגלים חובה לחייו. הרב מסכן מה עשה? מה עשה הרב המסכן שצריך לגלות? אלא, מה פתאום אתה הרב לא התפללת על התלמידים שלך שלא יקרה להם כלום, שלא יבוא איזה חטא כזה לידיים שלהם? רבנו ארי שער הגלגולים, הקדמה למתת, כותב רבנו ארי, יש קשר מיוחד בין הרב לתלמידים שלו. אני מדבר תלמידים שדבר יום ביומו, יונקים ממנו תמידים כסדרם, לומדים ממנו, חוסים תחת הצל שלו, תפתחו זוהר בלק דף רש בית, על הפסוק לא תשחית את העצה כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות. זה תלמיד חכם שנותן העצה לציבור. כל הזמן דבוקים ברב, על ידי זה הרב הופך להיות כמו אבא שלהם ולעתיד לבוא הוא גם יציל אותם מגיהינם. כך כותב הזוהר. ועל זה משה רבנו התפלל. יעמיד השם איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוליכם. מה זה יצא לפניהם? מה זה ייקחם? מה זה יוליכם? ייכנס לפניהם לגיהינם. ייקחם מגיהינם ויוליכם לגן עדן. אז אדם שהוא משמש את הרב, נמצא עם הרב כל הזמן, אחד כזה יהיה ניצול לעתיד לבוא. לפי זה רבותיי, כותב הרמב״ם, הלכות רוצח פרק ז' הלכה א', למה מגלים רבו עמו, ותקשיבו כמה זה מתוק, חיי, ואני מצטט מילה מילה, חיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד כמיתה יחשבו.
אני חוזר על זה עוד הפעם, רבותיי. זה יסודי מאוד. חיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד כמיתה יחשבו. אדם שכל החיים שלו לומד תורה, כל הזמן הוא בתורה, ואומרים לו, אל תלמד תורה, זה כמו למות. הוא לא יכול לא ללמוד תורה. הוא לא יכול לא לשמוע תורה. יש גמרא בבקמה. הגמרא אומרת בדף פי ב', שלושה ימים אדם לא לומד תורה, הוא כבר לא חושב כמו שצריך. שלושה ימים בלי תורה הוא כבר לא מפוקס, הוא כבר לא מרוכז, החלטות שלו שריריתיות, הוא התחרט אחר כך על דברים שהוא אמר. אדם צריך לשבת ללמוד תורה שלושה ימים, לכן העזרא הסופר תיקן להם שיהיו קוראים בשני וחמישי. מנחה זה משה רבנו. אז שני וחמישי, למה? שלא יעבור שלושה ימים בלי תלמוד תורה. בלי ספר תורה. ראשון, אין ספר תורה, שני יש. שלישי רביעי אין, חמישי יש. שישי אין, שבת יש. אז יצא ששלושה ימים יש תורה. אז הוא ישמע את הקריאה בתורה, ויגיד, רגע, למה קוראים כך וכך? למה בית חנן בא את האי לאמור? הלך לרב, יתחיל לדבר, אז הנה הוא נכנס לתוך התורה. בשביל זה תקנו לנו שלא יהיו שלושה ימים בלי תורה. על זה אומר, ואתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים וכו', מה אומר? למען תחיו. אתה רוצה לחיות? הדרך היחידה לחיות באמת היא על ידי תלמוד תורה. אחר כך אמר ישמר לך ושמור נפשך מאוד פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך ובן יסור מלבביך כל ימי חייך היום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב. הזכרתי את הגמרא צדיק ט עמוד ב במנחות שבוע שעבר, שאדם צריך להיזהר לא לשכוח את התלמוד שלו. לא נחזור על זה, אבל נביא סיפור. שמאי, אתה רוצה סיפור? אז בוא תשמע, אתה תואב סיפור. היה פעם שלושה חכמים, ישבו, התווכחו למי יש זיכרון יותר חריף. כל אחד רוצה, פעם לראשונים היה זיכרון. תפתח את הגמרא נ"ג עמוד א' בעירובין. הגמרא אומרת שהראשונים היו זוכרים כל מה שהיו לומדים. הכל הזיכרון שלהם היה מבעיל, חריפים. הגמרא אומרת בו' עמוד ב' במגילה, צריך אדם להתפלל על זה. גם בדף עין בנידה למדנו, מה יעשה אדם ויחכם, ירבה בישיבה, לבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו. צדיק ט עמוד א' שורה אחרונה בסנהדרין, כמה הגמרא החמירה במי ששוכח את התלמוד שלו. ח' עמוד ב' בברכות, רבי יהושע בן לוי הזהיר את התלמידים שלו, היזהרו מזקן ששכח תלמודו מחמת אונסו. אז צריך להיזהר. שלושה חכמים האלה התחילו להתווכח. הוא אומר שלי זיכרון יותר טוב. אומר, מה פתאום שלי? הוא אומר, שלי הכי טוב מכולם. נו, מה היה? אמר לו, נו, תגיד אתה, מה אתה זוכר? אמר לו, שמע, אני נשוי כבר 30 שנה. 30 שנה. והחתונה שלי הייתה בפרשת בית חנן. ועד היום אני זוכר את הטעם של המדבוחה שעשתה חמתי בשבת חתן שלי, של החתונה. טעם של המדבוחה. אמר לו, עשתה מטבוחה או מרדומה? אמר לו, עשתה גם וגם. היה עד היום הטעם מתקתק בפה שלי. אמר, ומה? למה רק אז? אמר לו, זה היה מטבוחה מיוחדת, עד היום אני זוכר. אומר לו, לא. אומר לו, השני, לי יש זיכרון יותר טוב. אמר לו, איך? אמר לו, שמע, פרשת בית חנן היה בר מצווה שלי, ואני בבר מצווה שלי, עשו לי שבת חתן בבית כנסת, הביאו שם חמין. מה חמין? עם קיגל ומלפפון חמוץ וקיגל תפוחי אדמה וכן עשו קידוש וגם שיבס הביאו והכל. עד היום אני זוכר את הטעם של החמין שעשינו שם. חבל שלא היית שם, אל תדאג, יש פה גם כן בשירת הבקשות עוד מעט יתחיל, עושים פה גיגל וגם חילבה וכל הריחות פה עולים. אז זה השני. אמר לו, השלישי, אני זיכרון שלי יותר טוב משתיכם. אמר לו, איך? אמר לו, שמע, אני ברית מילה שלי, עשו לי פרשת בית חנן, ועד היום אני זוכר את הטעם של היין שהשקע אותי המועל. זה, בכלל. היה איזה רביעי, אמר, אני יותר מכולכם. אמרו לו, איך? אמר, אני, אמא שלי באה לבית כנסת פרשת בית חנן, שהייתה בהיריון ואכלה סביך עם אמבה, ועד עכשיו הטעם שלי, האמבה בפה שלי. זהו. איך שלא יהיה רבותיי, חכמים צריך אדם לזכור את הלימוד שלו, וזה למדנו מהגמרא שאומרת, שמר לך פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. ועבדתם שם אלוהים אחרים, מעשה ידי אדם, מעשה ידי אדם, עץ ואבן, אשר לא יראו, לא ישמעו, לא יאכלו, לא יריחון. אני אמרתי לפרש את זה, איך זה יכול להיות שעם ישראל הביאו לדבר כל כך מגוחך לעבוד עץ ואבן? גמרא בסנהדרין סמך ג' אומרת, יודעים ישראל שעבודה זרה אין בה ממש. אלא למה עבדו עבודה זרה? אלא כדי להתיר להם עריות בפרסיה.
אבל איך בן אדם בכלל הולך לעבוד עבודה זרה? אתה מאמין שהעץ והאבן האלה עשו את השמיים? העץ והאבן עשו את הכוכבים, את שביל החלב, את הגלקסיה? איך יכול להיות שהעץ והאבן עשו את זה? אלא הפסוק מתרץ את עצמו. תראו איזה חידוש יפה. ועבדתם שם אלוהים אחרים מעשי ידי אדם, עץ ואבן. ואם תגידו איך הגעתם לטיפשות כזאת לעבוד עץ ואבן? אשר לא יראון, אני אמרתי לכם לא לראות מראות אסורים, והלכתם ראיתם מראות אסורים. ולא ישמעון, אמרתי לכם לא לשמוע לשון הרע והוצאה דיבה, והלכתם שמעתם הוצאה דיבה ולשון הרע. לא יאכלון, אמרתי לכם לא לאכול טרפות ונבלות, זה מטמטם. יום על המתת, והלכתם ואכלתם. ולא יריחון, אמרתי לא להריח ריח של בושם של נשים, והלכתם והרחתם, לכן הלכתם ועבדתם אלוהים אחרים. הפשט של הפסוק על מה הולך? על העץ והאבן. שהעץ והאבן לא יראון, לא ישמעון, לא יאכלון, לא יריחון. אבל התירוץ שאני תירצתי, שהלא יראון ולא יריחון הולך עליכם. איך אתם עבדתם עץ והאבן? עברתם עבירות. אמרתי לשמור על העיניים, לשמור על האוזניים, לשמור על, על הפה מה אוכל ולשמור לשמור על חוש הריח, ובכל זאת הלכו החטא מטמטם. ככה למדה גם כן הגמרא. אחר כך מה אמר? אומר שמה, אתה הראת על הדעת כי השם הוא האלוהים אין עוד מלבדו. מה זה השם הוא האלוהים? אב היה כל מקום רחמים, אלוהים כל מקום דינים. על זה אמר, הוויה הוא האלוהים. לפעמים נראה לך שהקדוש ברוך הוא נותן לך מכות. למה מגיע לי? מה, כמה השתדלתי, כמה עשיתי, כמה תפילות, כמה נתתי? לא מגיע לי! מטריס כלפי שמיה! אומר לו, לא, אל תטריס. הוויה הוא מסתתר באלוהים. זה שאתה רואה צרות, אז זה, זה, שם אלוהים מכה בך? באמת הוויה בפנים. לא ככה לומד את הגמרא בירושלמי, לטובתו נשברה רגל פרתו. מלמד שהיה איזה אדם אחד שהיה לו איזה פרה כחושה. מה אצלו אשתו? אמרה לו, תיזהר, אל תעשה את הפרה הזאת שאתה לא תרוס אותה. זה הרכוש היחיד שנשאר לנו. אמר לה, את יודעת מה עם העין שלך? נראה מה יקרה היום. רק פתחת את הפה. הגמרא לומדת, אסור לפתוח את הפה לרע. דף י"ט ברכות, דף ס"ך ברכות, דף י"ח מועד קטן. אסור לפתוח פה לרע. פתחה את הפה, אומרת הגמרא, איך שחרשת השדה, נשברה הרגל של הפרה ומתה. אמר, ווילי, ווילי, מה זאת תעשה לי? פחות ממה שמלאך המוות יעשה לי. עכשיו תגמור לי על הצורה, תגמור לי על החיים, אני לא חוזר הביתה. צעק לה הקדוש ברוך הוא, אמר מה נעשה? אומרת הגמרא, חפר בור לקבור את הפרה, ומצא שמה ארגז מלא יעלומים טובות, איזמרגדים ופלאפונים אייפונס. מצא שמה, איפה זה היה? תכף נתן לך את הכתובת. אז זה מצא, אומרת הגמרא, אתה רואה, אם לא היה נשבר לו רגל הפרה הוא לא היה מוצא את האוצר. על זה אמר, הוויה הוא האלוהים. לפעמים אתה, השם מכה אותך, השם אלוהים מכה אותך, וכואב לך, וזה צרות. חכה, חכה, חכה. נאמן בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך. דף ג' עמוד א' עבודה זרה, דף ד' עמוד ב' עבודה זרה. פעמיים באותו שס, באותה גמרא. הגמרא לומדת היום לעשותם, היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם. לא היום לקבל שכרם. למי הקדוש ברוך הוא נותן בעולם הזה? רק לרשעים. כך למדה הגמרא כמה סוגיות שונות בשס, י' א' עמוד א' בתענית, דף למתת במסכת, דף למתת בקידושין, דף י' עמוד ב' באוריות. הגמרא לומדת שהקדוש ברוך הוא נותן לרשעים פה, כמו שכתוב בסוף הפרשה שלנו. הוא משלם אל שונאיו אל פניו, לעבידו לא יאחר, אל שונאיו אל פניו ישלם לו. נותן לרשעים פה. ועל זה תירצתי את הפסוק בתהילים. השם זוקף כפופים, השם מתיר אסורים, השם אוהב צדיקים. וכשנו, השם אוהב צדיקים, כן? לא ברור שהוא יאהב צדיקים, את מי הוא יאהב? את הרשעים? השם אוהב צדיקים, איזה חידוש! השם אוהב צדיקים? ברור שהוא אוהב צדיקים. אלא, שאדם רואה שהרשע מקבל וטוב לו, יש לו מניות, יש לו הצלחות, יש לו שומר ראש אפילו. הכל יש לו פה בעולם הזה, ובית עם בריכה מסתובבת, וג'קוזי, ובשרים, וממולעים, וכל ימיו תענוגים וחגים, כל הלל לוויות שבעולם משיגים אותו. הוא מסתכל צד השני על הצדיק, סובל חרפת רעב. לא למדנו בגמרא בברכות י"ז עמוד ב', הגמרא אומרת, כל העולם ניזון בשביל חנינה בני. חנינה בני, די לו, קו חרובי מערב שבת לערב שבת. אין להם. דף י' א' ממסכת הוריות, הגמרא אומרת שתי תלמידים היו לו לרבי יהושע שהיו סופרים כל טיפות שבים, ובכל זאת לא היה להם אפילו אוכל לאכול. לא קשור, חוכמה לא קשור עם כסף. יש חכם גדול, גם אני גדול.
למדנו במועד קטן כפחית, בנה חיום זונה, לא בזכות תליה מלטה, אלא בזכות מזלה. במזל שלו בשמיים, מתי הוא נולד? מה לעשות? היו רק שתיים בכל הדורות שהיו הכי עשירים והכי חכמים. מי אלה? ומי עוד? איזה רבי אלעזר? בן חרסום. יופי, שלא יחרסם בך. זה מה שזה, שאתה... מה פתאום? משה רבנו ורבי יהודה הנשיא. פעמיים בשס, גיטין נונטט, סנדרין למד וב. היה להם כל שם רצו, תפתח קובדלת בכתובות. אה? אלף עיירות עם רבי אלעזר בן חרסום, יומה למדי. אני גם למדתי את זה, אני יודע. יופי, גם אתה? נעשה לך מבחן. אמריקאי ומרוקאי, גם כאלה. אל תדאג. וכל מקום היו כאלה שלא היו להם. אדם שרואה ככה, מה אומר? תראה את הרשע כמה משיג אותו טוב. תראה את הצדיק כמה משיג אותו רע. מה יגיד? אולי השם אוהב רשעים. תראה, הקדוש ברוך הוא יש לו פרנסה והצלחה וישועות. אמר רבי עקיבא, יותר משעגל רוצה לנהוג פרה רוצה להניק. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לך כמה שאתה רוצה. יש זוהר מבעיל קדושים דף פי בית. היום הלך לי הכל היום. זוהר קדושים בדף פי בית, כותב הזוהר, אוי ואבוי לאלה שמעיזים לבוא לימים נוראים ולבקש מהקדוש ברוך הוא, אבינו מלכנו, תן לנו פרנסה, תן לנו הצלחה, תן לנו מזל, תן לנו ישועות, והם בעצמם לא באו ולא הכינו כלי, לא באו לסליחות, לא באו לשיעורי תורה, לא התפל... רק בימים נוראים הוא בא קונה פתיחת האחל באלפי דולרים, חושב שזה מה שיועיל לו, כאילו הקדוש ברוך הוא לוקח שוחד, חס ושלום. אלא אדם צריך להכין את עצמו. אז כשבן אדם רואה את הרשעים מצליחים, ורואה את הצדיקים מדרדרים ויורדים מדחי אל דחי, מה הוא אומר? אולי השם אוהב את הרשעים. אם יש לו כל כך הרבה לתת, למה הוא לא נותן לצדיקים? אלא לצדיקים הוא שומר להם שכרה מושלם לעתיד לבוא. אצל הרשעים נותן פה. לכן אמר, השם אוהב צדיקים. זה נראה לך כאילו אוהב את הרשעים, לא? השם אוהב צדיקים, את הצדיקים הוא אוהב. בשביל זה נותן להם יסורים פה, על מיעוט אבונותיהם, כדי לשלם להם שכרה מושלם לעתיד לבוא. וזה שאומר אצלנו הפסוק. עשיתי שהכל. אתה רוצה שיהיה לי גם צרבת חוץ מהצרידות? זה שאומר הפסוק, הוויה הוא האלוהים. רבותיי, אחר כך יש לנו עשרת הדיברות. כל עשרת הדיברות של פרשת יתרו ופרשת ויתחנן, הם לא אותם עשרת דיברות, ויש המון שינויים בין שתי הגרסאות. פרשת יתרו, עשרת הדיברות שונים, פרשת ויתחנן, עשרת הדיברות שונים, אולי פעם צריך לייחד שיעור אך ורק על עשרת הדיברות, מה ההבדל ביניהם. אבל הגמרא לומדת הרבה מאוד הלכות, לדוגמה אני אתן לכם. למה כאן כתוב זכור את יום השבת, וכאן כתוב שמור את יום השבת? אז הגמרא לומדת פעמיים בשס, אבל תראה זה יפה יצא, אותו דף אותו עמוד, שבועות חף עמוד ב', ברכות חף עמוד ב'. הגמרא אומרת ללמד אותך כל שישנו בשמירה, ישנו בשכירה. כל שאינו בשמירה, אינו בשכירה. אז הרבה פעמים אישה היא בשמירת שבת, כן, רק מצוות עשה שהזמן גרמיים פתורה, קידושין כפתת. אבל בלא תעשה חייבת, הוקשה אישה לאיש לכל הלווין שבתורה, תפתחו קריטות, דף יוד עמוד ב' ברשי. הוקשה לכל הלווים. אז היא חייבת בשמירת שבת, לכן היא חייבת גם בשכירת שבת. כל מעשה השבת אישה התחייבה. אז זו דוגמה אחת מיני א', שהגמרא לומדת על הפרשים שיש בין פרשת יתרו לבין פרשת ויתחנן. אחד ההבדלים, כתוב לא תעשה כל מלאכה בדיברה של יום שבת. ומה איך כתוב שמה? ושורך וחמורך. תראו שמה בעשרת הדיברות של יתרו לא כתוב שורך וחמורך. למה? למה לא כתוב שור וחמור בעשרת הדיברות של יתרו? אז האמת, אני לא אגיד הפעם שחיפשתי כי לא היה לי זמן לחפש, אבל אמרתי אם אני לא מוצא זמן לחפש אז אני אתרץ בעצמי. למה בעשרת הדיברות כאן כתוב שורך וחמורך וביתרו לא כתוב שורך וחמורך? אלא, מתי הם עשו את העגל? איזה פרשה? כתיסה, נכון? עשו את העגל בכתיסה. זה לפני יתרו או אחרי יתרו? זה לפני יתרו. למרות שהגמרא אומרת בדף ח' בפסחים אין מוקדם ומאוחר בתורה. אבל זה לפני שעשו את העגל היה את העשרת הדיברות של יתרו. אז כבר הייתה, לא הייתה צריכה, לא היה צריך להביא משיח בן דוד. לא היה צריך לבוא משיח בן יוסף, כי כבר הייתה הגאולה. אז בעשרת הדיברות של פרשת יתרו לא היה צריך משיחים.
אבל אחרי שעשו את העגל, עוד פעם חזרנו לגלות, ועכשיו צריך משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. משיח בן יוסף נמשל בשור, בחור שורו, אדר לו וקרנר הם קרנב. משיח בן יוסף נמשל בחמור, אני ורחוב על חמור. לכן אצלנו בפרשת ויתחנן, שזה אחרי העגל, בדיברה שמדברת על שבת, שזה רמז לגאולה שבת, אמר ושורך וחמורך. עד עכשיו, בראשון, בדיברות הראשונות, לא היה שורך וחמורך, כי לא היה צריך להביא שתי משיחים. אבל עכשיו, אחרי שחטאתם בעגל, ועוד פעם יצאתם לגלות, אז צריך עכשיו עוד פעם שתי משיחים. שורך וחמורך זה חמור וזה שור. ועל דרך זה אמרתי לתרץ את הגמרא בעירובי נון דלד, החש בראשו, לעסוק בתורה. חש, רצה להגיד, חש ראשי תיבות, חמור שור. מי שכל הזמן חמור שור בראש שלו, מתי כבר יבוא משיח? מתי יגיעו המשיחים? חש, חמור ושור כל הזמן בראש שלו, מה הוא יעשה כדי להביא אותם? חש בראשו, יעסוק בתורה. שהתורה זוהר ויתחנן דף רש עין. כותב הזוהר שמה, שאין לך דבר יותר נפלא ומקרב את הגאולה מהתורה הקדושה. על זה אמר חש בראשו, יעסוק בתורה. אחר כך מה אמר? אמר, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אמרתי לכם כבר פעם שרמזו כאן את כל העליות של הספר תורה. שמע, שלוש אותיות, רומז לעליית שני וחמישי. שלוש עולים. ישראל, חמש אותיות, לרמוז ליום טוב. חמישה עולים. הוויה, ארבע אותיות, לרמוז לראש חודש, ארבע עולים. אלוהינו, שש אותיות, לרמוז על יום הכיפורים, שיש לך שעולים. הוויה אחד, שבע אותיות, לרמוז ל... שבת. על זה אמר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. תבוא לבית כנסת, תשמע את כל מה שצריך. ושיננתם לבניך. מה זה ושיננתם? למדה הגמרא למד עמוד בית מסכת קידושים, שיהיה דברי תורה משוננים בפיך. שאם היא שלחה אדם, אל תגמגם ותאמר לו. אלא אמור לו מיד, שנאמר אמור לך חוכמה, אחותיית. אני הסתפקתי, והרבה אנשים שאלו אותי את זה, בהרבה מקומות שנתתי דרשות, שהם לומדים בלי חשק. לא כיף להם, הוא לומד לא כיף לו ללמוד. אז יכול להיות שבאמת בן אדם לומד בלי חשק? יש מציאות כזאת? בטח יש. רוב האנשים, כשהוא פותח ספר תורה, הוא לא מרגיש כזה כיף. הלו, המפרשים שאלו, ברכת המזון וברכת התורה הם מדאורייתא. ברכת התורה זה מחלוקת, לפי רמב"ן ורמב"ם, אני לא נכנס. אבל שתי מליבא דמנדא אמר הם דאורייתא. למה ברכת המזון זה אחרי האוכל וברכת התורה זה לפני הלימוד? למה לא שתיהם אחרי, או שתיהם לפני? אלא אומר לך שברכת האוכל זה על הקרס, אחרי שמילית את הקרס תברך את הקדוש ברוך הוא. אבל ברכת התורה עוד לפני שהתחלת ללמוד, רק ראית את בית כנסת מרחוק, תברך ברכת התורה, איזה זכות יש לי להיכנס לחצרות בית השם. לכן אדם צריך להרגיש את הפריבליג', את הזכות הזאת בכלל להיכנס לבית כנסת. לפעמים יש אנשים שיש אזכרות בדרך כלל, מה קורה? יש אזכרה, גמרו את מנחה, הרב נתן דברי תורה, כולם יוצאים. למה הם יוצאים? יש דברי תורה. תישאר, דברי אלוקים חיים, הם חיינו, אורך ימינו. אלא מה? זה לא שהם יוצאים. הבית כנסת מקיא אותם. הבית כנסת לא יכול לסבול אותם, אז הבית כנסת מקיא אותם בחוץ. ולא תקיע הארץ אתכם כאשר קעת את הגוי אשר לפניך. מוכח מהגמרא בדף ח' במסכת ברכות, שבית כנסת זה כמו ארץ ישראל. אז כמו שארץ ישראל מקיאה מרשיעי ברית, גם בית כנסת לא יכול לסבול בן אדם שמרשיעה, הוא נכנס לבית כנסת ומגרד לכל הגוף. הוא לא יכול לסבול, אתה שם לו כיפה על הראש, הוא לא יכול לסבול, הוא לא יכול לסבול את הקדושה, האור של השכינה מאירה בבית כנסת. אז הבית כנסת מקיא אותו, והדברי תורה מקיאים אותו, ועל זה לומדת הגמרא בג' עמוד ב' במסכת ברכות רומזת. אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת. מי זה מת? מת רשעים בחיים קרויים מתים, ברכות י"ח. כשאתה רוצה לדבר עם אחד שאין לו תורה, אין לו קדושה, אין לו מדרגה, מה הוא אומר לו? תתחיל לדבר איתו דברי תורה? עזוב, עזוב אותך, אתה עוד פעם, אתה גם כן באת עם הדרשות שלך, אתה עזוב, לא רוצים לשמוע. טוב, בוא נדבר עכשיו על זה, על המס, שהעלו את המס, סמך מהם, העלו אותו לשלטון. אתה סמך מהם, העלו, או, המס? בוא נדבר. ועל כדורגל? בוא נדבר. הם אומרים בפני מת, אדם שהוא מת, רשע שבחיים שלו אין לו נשמה בפנים, אלא דבריו של מת. לדבר איתו דברים, לא דברי אלוהים חיים. דבריו של מת, שטויות, רק אז הוא מצליח לנהל איזה שיחה. על זה גם אומרת הגמרא אצלנו. התורה אצלנו בפרשה, זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. מה זה שם? דף זין עמוד א' במסכת תענית, זכה נעשית לו שם חיים, לא זכה?
נעשה לו סם המוות. מה זה סם חיים וסם המוות? סם, מה זה סם? סם מחמם. מי שזכה, הסם מחמם עוזר לו להביא חיים, הופך להיות העבד שלו. לא זכה, סם המוות, סם מחמם יערוג אותו, יקבור אותו. פעם נתתי דרשה לפני הרב שלמה בן עזרא באיזה מקום, והוא אמר, הוא אומר, אני הייתי בכלא, נתתי דרשה לאסירים שם. אמרתי להם, התורה הזאת זה סמים, סם חיים, מתמכרים, זה סמים. הוא אומר, האסירים חטפו לי את הספר מהידיים, אמרו, איפה הרב יש פה סמים? איפה יש פה סמים, הרב? איפה יש פה סמים? על זה אמר, אדם צריך לשמוח בזכות הזאת שהוא רואה את בית כנסת. איך יכול להיות מציאות שאדם לומד בלי חשק? אבל יש מציאות, אל תהיה יפה נפש. אנשים לומדים בלי חשק. רבותיי, הרב שטיינמן העיד על עצמו פעם שזה שנים רבות הוא לומד בלי חשק. החשק נכנס אחר כך. ועברתי על כל הזוהר, ואני זוכר פעם אחת בזוהר הקדוש שהוא אומר איך עושים שיהיה חשק בתורה. זוהר מקסים פעם אחת בכל ספרי הזוהר. הוא כותב טריק איך עושים שיהיה חשק בתורה. אז בטח כולכם רוצים לדעת איך עושים שיהיה חשק בתורה. אז אולי תפתחו את הזוהר, תעברו עכשיו על כל הזוהר עד שתמצאו את זה. או שאני פשוט אגיד לכם, זוהר פרשת ואת חנן דף רש סמך תת עמוד א', ושם הזוהר כותב איך עושים שיהיה חשק בתורה. הזוהר מביא את הגמרא בקידושין למד עמוד ב' ושיננתם שכתוב אצלנו בפרשה, שהוא דברי תורה משוננים בפיך. וכותב הזוהר שרק מי שדברי תורה משוננים בפיו, אז יהיה לו חשק בתורה, אז יהיה לו כיף בתורה, אז התורה תהיה טעימה לו. אבל אם הוא לומד ככה כעובר על הגחלים, בחיים הוא לא ייהנה מהתורה. הוא יישב בכולל, הוא יישב בישיבה, הוא יישב בבית כנסת, והוא מואס בזה. אז אף אחד לא אמר לך לעבור עכשיו על כל השס. אדם צריך ללמוד גם בבלי, גם ירושלמי. הנה, עכשיו עושים סיום השס. גם ירושלמי צריך אדם ללמוד. מה פתאום הזניחו את הירושלמי? היה עליו השלום רבי חיים זוננפלד, היה אומר, ציון במשפט יפדה ושווה בצדקה. ציון במשפט יפדה גמטריה תלמוד ירושלמי. ושווה בצדקה גמטריה תלמוד בבלי. יצא בול. איך? זה הצדקה שעושים על ידי התורה. לומדים גם בבלי, גם ירושלמי. אדם לומד את זה, גודל צומח. אף אחד לא ביקש ממך עכשיו לסיים את הכל, אבל מה שאתה לומד תדע. תדע, דף זין במסכת מגילה, דף י' בחגיגה, טבח הדף פלפלתה חריפתה מצל אימני דקרי. עדיף אדם ילמד קצת וידע את זה, מאשר ילמד הרבה ולא ידע את זה. יש גמרא בדף י' ת' בעבודה זרה, איגריס ואחר כך איסבור. אבל זה הכל לפי המוח של הבן אדם. רוב האנשים המוח חלש. מה הוא צריך לעשות? ילמד טוב. מה שהוא לומד ידע, אומר הזוהר, ייכנס בו חשק של התורה. אז תראה כמה אדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים, שיכניס בו חשק של התורה, ובילדים שלו, ובצעצעים שלו, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות. ישועות ונחמות, יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן.